יכול להיות שהיא תהיה רק שם. אם היא בלי תנאים, למה היא רק שם? זה כמו לשאול, אם הכל אחד, למה יש פה כוס? זו אותו שאלה. אבל הספית לדבר אחד, אני יכול להבין. למה אמרה להספית על הכל, אני יכול להבין. לא, אבל אני אומר, הבן אדם לא יכול להבין בשכל, אם הוא אוהב את הכל באותו מידה. אם הכל אחד, אז איך זה שהוא אוהב את זה יותר מזה? זו אותו שאלה, איך זה שיש נפרדות? אבל אם תבין איך זה שיש נפרדות, ותבין איך יכול להיות שמאחד נהיה שתיים, אז אתה גם תוכל לאהוב בלי תנאים רק את זה. כי אתה יכול לקחת את אינסוף ולצמצם אותו לצורה מסוימת, הבנו? זאת אומרת, שזה אומר שכשאתה מבין את האחדות... זה כמעט רק, אתה מתכוון. כשאתה מבין את האחדות, אז יותר טוב לך פה גם בגשמיות, כי אתה יכול לאהוב באמת. אתה יכול לאהוב אהבות מאוד עוצמתיות, שאין לך אותם אם אתה לא יודע מה זה לאהוב בלי תנאים. אם אתה לא יודע לאהוב מה זה בלי תנאים את כל המציאות, אתה לא יכול להגיע לרף של אהבה גדול מול בזוגיות. אבל אם אתה יודע מה זה האחדות, אז אתה יכול לקחת את כל המסה של האהבה הזאת, של הבלי תנאים, ולהלביש את זה על ה... עכשיו אני רוצה להגיד לכם עוד משהו. כי אם לא, כן, נכון. אז אתה יכול לאהוב כמה אפילו אנשים בנפרדות, נפרדות באותו רמה גם. אתה יכול, אם אתה רוצה. אוקיי. שאלה נורמלית. אתה יכול הרבה דברים. זאת אומרת, גואל רצה נורמלי. לא. אלוהים אוהב אינסוף דברים, והוא נורמלי. אז לא, מה זה משנה עכשיו? לא, הם ציור סיפור, סתם לא, אני סתם נכנסתי לנישה, כי דיברנו... מה אתה יודע את מי הוא אהב, את מי הוא לא אהב? הוא שנא את כולם, מה אתה יודע? עכשיו אני אגיד לכם עוד משהו, רבי נחמן בסיפור מספר שהיה, בסיפור של הבעל תפילה, רבי נחמן מספר שהיה למלך אוהב נאמן. זאת אומרת, היה המלך, היה לו אחד שהתפקיד שלו, שהוא והמלך אוהבים אחד את השני כל הזמן. והיה להם צורות מיוחדות למלך ולאוהב של, ולאוהב, mm-hmm. זה התפקיד שלו, הוא האוהב של המלך, שהיה להם צורות, שכל מי שהיה מסתכל על הצורות האלה, היה פתאום מתחיל לאהוב. שהיה בזה את התמונה שהם אוהבים, תמיד היה מתחיל לאהוב. עכשיו, מה זה בעצם אומר? זה אומר שכשאתה אוהב משהו, אז אתה רואה את ההשתקפות שלו בכל דבר, נכון? נגיד שאת אוהבת איזה, נגיד שאת מפחדת ממישהו, אז כל רע שאת שומעת, את חושבת אולי זה זה. אבל זה גם על ההפוך. כשאת אוהבת מישהו, אז כל דבר שקורה, את אומרת, אולי זה הוא. אולי זה הוא, נכון? עכשיו. זאת אומרת שכשאת אוהבת את המציאות, אז כל דבר שקורה במציאות, זה מזכיר לך, נגיד, כשאת אוהבת את המהות של המציאות, אז כל דבר מזכיר לך את האהבה שלך על המציאות. אבל מה שאני בעצם בא להגיד, עכשיו תסתכלו, יש פה בעיה רצינית. כי אם אתה כל הזמן תהיה, נגיד שבן אדם הבין שהכל אחד, והדבר שהוא הכי אוהב בעולם זה להיות באחדות. להבין שהכל אחד, הכי טוב, שלמות. אלא מה? שאם הוא יהיה שם, אז הוא כבר לא יכול לתפקד בעולם. כי הוא לא יכול להבדיל בין דבר לדבר, כי הוא לא יכול לדבר, הוא לא יכול לחשוב, הוא לא יכול... כי אם אני אוהב את הכל, אני אפילו לא יכול לדעת שזה שולחן, הראש שלך נמצא באחד. לא, לא מבדיל, אין הבדלים, אין נפרדות, אין חסרונות. ולכן שבן אדם שאוהב את הכל, הוא כאילו בבעיה. שהוא כאילו צריך עכשיו להתרחק מהאהבה שלו, למען התפקוד בחיי היום יום. ובשביל זה, יכול להיות לו זוגיות. כי את כל האהבה שהוא אוהב על המציאות, הוא מלביש את זה על משהו בנפרדות. ואז הוא גם... נמצא בנפרדות, והוא גם לקח את כל האהבה שלו ולביש אותה על הצמצום. מבינה? ואז יש לו גם וגם. עכשיו, תמיד אפשר למצוא חיסרון ויתרון. אבל אני רק מראה בית מסוים שעד רבה אתה אוהב, ולמה אתה כל כך אוהב את הבת זוג שלך? למה אתה כל כך אוהב אותה? כי היא הדבר שהכי מזכיר לך את מה שאתה באמת אוהב. עכשיו, ולמה אתה לא חושב רק עליו? כי אם אתה תחשוב רק עליו, אתה לא תוכל לדבר. לא תוכל לעשות כלום. ולכן אתה, לא, ולכן אתה מצמצ... אתה כאילו אומר, בוא ניקח את כל האין סוף הזה, נשים אותו פה, וכל פעם שאני רוצה להיזכר באלוהים, אני אסתכל על הבחורה. זה יופך להיות הקבצן עם הגב הכפוף, למה כל האחדות של העולם, מלא. באמת? כן, אבל לא הייתי אומר הקבצן. אני לא הייתי מאמין בדימוי, בדימוי שהוא רואה הכי טוב, ש... כן, כן. אבל איך אתה מצמצם את זה? כאילו, אתה חי? שאתה...
תהיה אלוהים, סתם, אתה אלוהים, תבין. כשאתה תבין איך אלוהים לקח את האין סוף וצמצם מזה שולחן, או במילים אחרות, כשאתה תבין... למה אתה צריך לצמצם את זה בעצם? כשאתה תבין... רגע, שנייה. כשאתה תבין למה אתה כאלוהים עכשיו צריך לצמצם פה לשולחן, ואיך אתה מצמצם פה לשולחן, אתה גם תדע איך אתה יכול לקחת את כל האהבה האינסופית ולהלביש אותה על בן אדם. וזו אותו שאלה. אבל שאני אעשה את זה, כל אחד, שאני אעשה את זה. ולמה שאלוהים יעשה פה שולחן? למה שאני אצמצם את זה למקום? ולמה שאלוהים יחליט לעשות שולחן פה ולא שם? אבל זה לא אותו שאלה, ולמה הוא מחליט? זה יכול לשים את הכל במקום אחד, בהר אחד. למה יש לי? מה שאני בא להגיד, שזה כמו תהליך בריאת עולם, לאהוב בזוגיות, זה בעצם סוג עכשיו, ומי שאין לו אחדות, אז הוא מחפש את הזוגיות, כי זה הכי קרוב לאחדות. כי באידיאל, אתה רוצה שאהבו אותך בלי תנאים. כי באידיאל, בזוגיות, אתה אוהב בלי תנאים. אתה אמור לאהוב בלי תנאים, ואמורים לאהוב אותך בלי תנאים. ויותר מזה, גם בזוגיות, מה זה זוגיות טובה? שכל יום יש יותר אהבה יותר גדולה מאתמול. נכון? כולם מפנטזים לזה, לא? יש את זה במציאות. יש את זה במציאות, עכשיו תקשיב טוב. יש את זה במציאות בשני רבדים. קודם כל, באחדות של המציאות, אתה יכול להבין שהכל אחד, ואחר כך להבין שהכל אחד יותר גדול. אבל אם אתה יכול להבין את זה, זה גם יכול להיות בזוגיות. כי אתה יכול לאהוב אותה, ואחר כך לאהוב אותה עוד יותר. באין סוף, אחר כך לאהוב אותה עוד יותר, אחר כך לאהוב אותה עוד יותר. מה זה שונה? זה כמו שאתה אחדות. כמו שבאחדות שלך עוד מקיף, עוד מקיף, עוד מקיף, עוד מקיף. וזה תמיד שלמות, וזה עוד שלמות. אותו דבר אתה יכול להגיד. שכלית, כאילו, כביכול. בסדר, אז את אותו תהליך אנחנו מלבישים על צמצום. אותו תהליך, אז הבחורה הזאת, אתה אוהב אותה, רק אוהב אותה יותר, אוהב אותה יותר, אבל זה בשלמות. אין, בלי שום תנאי. ואחר כך אתה אוהב אותה עוד יותר בלי שום תנאי. ומי שלא אוהב ככה? מי שלא אוהב ככה מפסיד. לא, איזה אהבה, מה זה יכול להיות? זה שאיפה להגיע, מי שלא אוהב ככה זה בשאיפה. אם אתה קורא לזה, אני לא אוהב את זה. רגע שנייה, מה אתה אומר? בכלל, צריך, כאילו ב... לא צריך כלום, אבל אם אתה תחווה שאתה לא צריך אהבה, זה אומר שאתה כבר אוהב. טוב, אני את עצמי. אם אתה במקום שאתה אומר עזוב, אני לא צריך אהבה, זה נקרא שאתה בעצם אוהב הכל. זה אותו דבר, להגיד אני לא צריך אהבה, זה בעצם להגיד יש לי אהבה. לא, אבל אהבה שבכל זאת קיימת, זוג מואב, רוב האנשים בעולם שמתאהבים, רוב האנשים בעולם שמתאהבים זה כי הם מנסים לחוות את החוויה הקרובה ביותר לאהבה בלי תנאים. הם מנסים. מנסים. אז זה סתם זה משהו ש... מה? ניסוי. מה? זה לא סתם מתפוצץ, אה? כל הזמן? למה זה מתפוצץ? כי זה לא... כי זה לא... לא משקע בלי תנאים. אז מה שאני אומר לעצמי, זאת אומרת, כאילו רציני עכשיו. תראה, אני כן רוצה כאילו זוגיות. אבל אני כאילו לא עושה כלום בשביל זה. אם זה יגיע כמו שהגיע מיליון דולר, אז הכל סבבה, אני עושה את זה. לא, זה לא בסדר. שנייה, אני דולר. אני עושה את זה, לא בסדר. רגע, אתה חושב שזה לא בסדר שהוא לא מחפש זוגיות? לא. אז תחפש מקומות. לא, אני לא חושב שהמיליון דולר ידפוק לי בדלת, והעבד ידפוק לי בדלת, והשליח של הפיצה ידפוק. צריך להתקשר אליו לפני זה גם. אולי לא. הוא לא רוצה. הוא אומר, אני לא רוצה שיבוא בשליח פיצה. אולי הוא יודע מה הוא רוצה. יכול להיות, יכול להיות. אני שנייה, שנייה. כן. אני ידעתי גם איזה שהחלטתי שאני אוהב, ונפגעתי וכל הדברים. רק נראה תוך כמה זמן יגיע לשאלה. בקיצור, אני הבנתי שבסופו של דבר, אם אני רוצה שיהיה לי טוב, אני צריך ליצור, להבין שטוב זה בלי סיבה. אם אני אוהב, שנייה. זה לא נכון אבל. בסדר, אני זה כאילו טוב. בוא נעצור פה. בוא נעצור פה, בוא נעצור פה שנייה. רוב האנשים בעולם מניחים, רוב האנשים בעולם מניחים שלאהוב זה צריך להיות בלי סיבה. לא, לא ראיתי את זה. שאלך טוב זה אותו דבר, זה אמרתי מידה. יש אפילו סדנאות שנקראות אושר בלי סיבה, לשמוח בלי סיבה, לא בלי סיבה, בלי סיבה. אבל מה החיסרון? אבל זה לא אהבה אמיתית. כי ומה אם האם סיבה? בשלמות זה שאתה יכול להיות עם סיבה, וזה טוב לך בלי סיבה. אתה בצמצום, אתה אומר אני בנפרדות, אני רוצה לאכול, וטוב לי אם הייתי רעב. עכשיו, אם בן אדם מגדיר, אם בן אדם תתרכז טוב, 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 תרכז, תתפקס, תרגע, תתפקס. אם אתה מגדיר לעצמך,
של להרגיש טוב, זה אומר שזה אמור לבוא מבפנים, בלי להיות תלוי בשום דבר אחר, ובגלל זה אתה לא מחפש זוגיות, לדוגמה, נניח, אם, לפי השיטה הזאת, אתה גם אמור להפסיק לאכול, כי זה אמור לבוא מבפנים, למה אתה אוכל? אתה אמור להפסיק לדבר, למה זה אמור לבוא מבפנים, למה אתה מדבר? אין את זה. אם בן אדם אומר, כי אידיאל, אני רוצה להרגיש טוב מבפנים, בלי להיות תלוי בשום דבר, תפסיק לאכול, תפסיק לשתות, תפסיק לדבר, תפסיק לזוז, תפסיק. סטופ. לא, אבל זה לא לך. רגע, לא, למה לא עד הסוף, למה לא עד הסוף? אם זה טוב, בלי תנאים, אז טוב, בלי תנאים, למה אתה צריך? למה אני צריך לזוז? אבל שגעת למסקנה כזאת. רגע, אבל מה אני טוען? אני טוען שטוב בלי תנאים, הכוונה היא שאתה יכול להיות בתנאים ולחוות את זה כשלמות. אבל זה ברור, אבל אני לא מבין למה אנחנו דבר מדברים על זוגיות. בעיקרון אתה גם צריך שיהיה לך טוב גם בלי לאכול. טוב גם בלי ראש, טוב גם בלי לראות. כאילו, מה הקטע של הזוגיות יותר, אתה מבין? שזה יותר מתכמת לי. אז אני מסביר לך שכל מה שנכון לגבי זוגיות, נכון גם לגבי לראות. אתה צריך שיהיה לך טוב גם אם לא תראה. אבל אם מישהו ינסה לעבר אותך, אתה לא תיתן לו. נכון. אז זה לא סותר. עד עכשיו רע לי. אני אקשיב, השאלה השורשית שלי שרציתי לשאול, למה יש אנשים שכל כולם מחפשים זוגיות, ואני לא כל כך חפש את זה. מה כאילו, או שאני דפוק, או שכאילו נכנתי משהו, או שאני כאילו מפחד ממשהו. או שתיתן לי לענות לך. אז יש לה שאתה מיד. שמת לב שתפקת לב שהוא לא אומר אף פעם אושר, הוא אומר תמיד אושר בלי... אושר, אושר. עכשיו נפל לי הסימון על זה. לא יודע מה נאמר לך. לא קטי, מה שהוא אמר עכשיו תגיד הפוך, תגיד אף פעם לא אומר ראש, הוא תמיד אומר ראש, אז תקל. תסתכלו על משהו מעניין, הוא שואל שאלה, למה יש אנשים שמחפשים יותר זוגיות ויש אנשים שמחפשים פחות זוגיות, זה בעצם השאלה, נכון? תשובה, גם אלה שמחפשים זוגיות בטירוף וגם אלה שמחפשים חלקית וגם אלה שלא מחפשים בכלל, כולם בעצם פועלים מאותו אינטרס, כולם רוצים להרגיש טוב בלי סיבה. ואחד אומר, כדי שאני אוכל לחוות את השלמות, להרגיש טוב בלי סיבה, אני צריך זוגיות, כי בזוגיות אני ארגיש טוב בלי סיבה. ויש אחד אחר אומר, לא, בזוגיות אני ארגיש טוב עם סיבה, אז אני אהיה בלי זוגיות כדי להרגיש טוב בלי סיבה. שניכם רוצים את אותו דבר, רק שאתה אומר, תקשיב, אם אני אהיה בלי זוגיות אני ארגיש טוב בלי סיבה, והוא אומר, אם אני אהיה עם זוגיות אני ארגיש טוב בלי סיבה. אבל שניכם מחפשים את אותו דבר, ואני שניכם אין את זה. לשניכם זה חסר, כי הוא בזוגיות אומר כן, אבל אני לא טוב לי עד הסוף, או שבלי זוגיות אומר כן, אבל לא טוב לי עד הסוף. בסופו של דבר, אם אתה, יש לך שכל, עכשיו למה שבן אדם יאהב את עצמו בלי סיבה? כי זה מה שיש לו. כי זה מה שיש לו, זה לא תירוץ, למה? הוא אומר, זה מה שיש לי, ואני רוצה אחרת. תשובה, אין שום דבר שיכול לגרום לך לאהוב את עצמך בלי סיבה. כי אם יהיה דבר שבגללו את אוהב את עצמך בלי סיבה, זה קורא לו בלי סיבה. עכשיו, אז איך אתה אוהב את עצמך בלי סיבה? על ידי שתנטרל את הדברים שבגללם אתה לא אוהב את עצמך. וגם זה סיבה. אפשר להגיד שגם זה סיבה. אבל בעיקרון, אם יהיה לך יותר שכל, אז אתה לא תסנא את עצמך.